בסרטון זה תלמד, צעד אחר צעד, כיצד לרוקן את שלפוחית השתן. התהליך פשוט יחסית, אך דורש מעט אימון. ראשית, שטוף ידיים היטב במים ובסבון. זכור לשטוף גם את האגודלים. ניתן להשתמש בג'ל אלכוהולי לחיטוי הידיים, אם אין ברז וסבון בסביבה. אכן את כל הציוד הדרוש לך, לפני שתתחיל בתהליך. תזדקק לצנתר בגודל המתאים, ואולי גם לשקית שתן. תזדקק גם למגבונים לניקוי אינטימי או סבון ברמת חומציות ניטרלית ולמים כדי לנקות את הפין. תוכל להשתמש גם בפיסת בד ובמחזיק מכנסיים. הסר את הכיסוי מהמדבקה. חבר את המדבקה למשטח נקי ופתח את האריזה. חשוב לתלות את האריזה במקום נוח, כך שתהיה בהישג יד כשתרצה להשתמש בה. אפשר גם לפתוח את האריזה בלי להשתמש במדבקה, אבל אין לפתוח אותה בעזרת הפה. הפשל את בגדיך, כך שתהיה לך גישה נוחה בעת ביצוע התהליך. אפשר להשתמש במחזיק מכנסיים כדי למנוע תזוזה של הבגדים. כדי להימנע מהרטבת הבגדים, אפשר להניח פיסת בד מתחת לפין. כדי למנוע החדרת חיידקים אל השופחה או אל השלפוחית בעת השימוש בצנתר, עליך לנקות ראשית את קצה הפין באופן יסודי. משוך בעדינות את האור ונקה את קצה הפין. כדי להסיר חיידקים שעלולים להימצא בפתח השופחה, יש לנקות בתנועה סיבובית מפתח השופחה כלפי חוץ. השתמש בכל מגבון רק פעם אחת. הוצא את הצנתר מהאריזה וסובב את הסוגר כדי לפתוח אותו. ודא ששני קצוות הצנתר פונים כלפי מעלה כדי להימנע משפיכת הנוזל שנמצא בתוך השרוול שסביב הצנתר. אם אתה משתמש בשקית שתן, חבר את הקתטר לשקית השתן כדי לרוקן אותו. ודא שקצה הצנתר לא ייגע בדבר לפני שתחדיר אותו אל תוך השפכה. אם הוא נוגע, עליך להשתמש בצנתר חדש. נגיעה בכיור, בבגדים או בעור, למשל, תזהם את הצנתר ועלולה לגרום לזיהום. החזק את הפין כשהוא פונה כלפי מעלה, קרוב לבטן. כך יהיה קל יותר להחדיר את הצנתר, כיוון שצורת האס הטבעית של צינור השופחה תשתנה לצורת U. לחץ בעדינות על ראש הפין כדי לפתוח את צינור השופחה. אך היזהר לו לא למחוץ את הפין, כיוון שזה עלול להפריע למעבר הצנתר במהלך ההחדרה אל צינור השופחה. כדי לסייע בהחדרת הצנתר, חשוב שתהיה רגוע. כדי לשלוט בהחדרה, לחץ בעדינות בנקודת האחיזה המסומנת בחיצים. תוך כדי אחיזה בפין, כוון את קצה הצנתר אל פתח השופחה. ברגע שהקצה יהיה בתוך צינור השופחה, החזק את הפין ואת הידית בצבע טורקיז באותה יד. ביד השנייה, החל להחדיר את הצנתר על ידי משיכת השרוול אל עבר קצה הפין. כיוון שהצנתר מוגן מפני זיהום על ידי השרוול היבש, אתה יכול להחזיק בצנתר בכל נקודה. ההחדרה תהיה קלה יותר אם תחזיק בשרוול קרוב לראש הפין. לאט ובעדינות, החדר את הצנתר אל צינור השופחה. סביר שתחוש התנגדות באזור הסוגר, לכן חשוב להיות עדין. המשך להחדיר את הצנתר עד שיגיע לשפוחית, והשתן יתחיל לזרום. ואז המשך עוד כמה סנטימטרים. כשהזרם נפסק, התנועה מעט והתיישר, כדי לוודא שהשלפוחית ריקה לחלוטין. שלוף את הצנתר לאט-לאט כדי לוודא שרוקנת את כל השתן מבסיס השלפוחית. סובב את הסוגר כדי לאטום את הצנתר. לאחר מכן הכנס את הצנתר בחזרה לאריזה וסגור אותה על ידי קיפול הכנפיים והטימה בעזרת המדבקה. אפשר להשליך את האריזה ואת הצנתר לפח ההשפעה הביתי. אל תשליך אותו לאסלה. שטוף ידיים והתהליך יסתיים. הערה חשובה, יש לבצע את התהליך בהנחיה של איש מקצוע. ההנחיות המוצגות בסרטון זה נועדו לשמש תזכורת לאחר שכבר קיבלת ייעוץ.